רביני את שלמוס לשון, שיעור 5. האזינו לדיאלוג בין דוד לשרה. דוד שואל את שרה, מהן השפות המדוברות בביתה? Buenos días, דוד. Salud vida, Sara. ¿Cómo estás? Bendito el Dios. Ya estoy bien. Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Yo hablo en hebreo. ¿Y tus genitores en qué lengua hablan? Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. Con mí, hablan en hebreo. האזינו לדיאלוג שנית. Buenos días, David. Salud vida, Sara. ¿Cómo estás? Bendito el Dios. Ya estoy bien. Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Yo hablo en hebreo. ¿Y tus genitores en qué lengua hablan? Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. Con mí, hablan en hebreo. Sara מברכת את דוד. Buenos días, David. Buenos días, David. שימו לב כיצד דוד עונה לשרה על ברכתה. Salud vida, Sara. Salud vida, Sara. זהו מענה אופייני לברכה Buenos días. פירושו המילולי של הביטוי הוא בריאות וחיים. Salud vida, Sara. דוד שואל את שרה, מה שלומך? האם אתם זוכרים כיצד שואלים בלדינו מה שלומך או מה שלומך? Como estás? Como estás? שרה עונה Bendito el Dios. ברוך השם. Bendito el Dios. ברוך השם אני מרגישה טוב. Bendito el Dios. Ya estoy bien. כיצד תאמרו בלדינו ברוך השם? Bendito el Dios. המילה לשפה היא lengua. בדיאלקטים השונים של הלדינו יש למילה הזאת צורות שונות. נוסף על לנגווה, תוכלו לשמוע לינגווה, אלוונגה, אלגוונגה וגם לינגוואז'ה. המילה כ פירושה איזה או איזו. כ. אם כך, מה לדעתכם יהיה פירוש הביטוי אין כ? נכון, באיזה או באיזו. כיצד תאמרו בלדינו באיזו שפה? נכון, אין כלנגווה. אין כלנגווה. המילה אבלס פירושה אתה מדבר או את מדברת. אבלס. כיצד נאמר אם כן באיזו שפה אתה מדבר? אין כלנגווה אבלס. באיזו שפה את מדברת? אין כלנגווה אבלס. ובכן, מה פירושו של המשפט הבא? שרה, אין כלנגווה אבלס אין קאזה. שרה, אין כלנגווה אבלס אין קאזה. נכון, באיזו שפה את מדברת בבית? אתה מדבר או את מדברת אבלס. אני מדבר או מדברת אבלו. שימו לב, אבלס, אבלו. הסימן לאתה או את, אס. הסימן לאני, או. אבלס, אבלו. לדבר, כמו במשפט אני רוצה לדבר, זה אבלר, אבלר. הסיומת אר בסוף הפועל מסמנת שם פועל. לדבר, לאכול, לקום, לישון, ללכת וכולי הם שמות פועל. כדי לשנות את הפועל על פי הגופים השונים, אנחנו מורידים את הסיומת R משם הפועל ומוסיפים סיומת אחרת. אם נסיר את הסיומת R מאבלר, נקבל אבל. אם נוסיף O, ניצור אבלו. אני מדבר או אני מדברת, אבלו. אם נוסיף אס, ניצור אבלס. אתה מדבר או את מדברת. אם נוסיף רק A, נקבל אבלה. הוא מדבר. או היא מדברת. אם נוסיף אן, ניצור אבלן. הם מדברים או הן מדברות. אבלו, אבלס, אבלה, אבלן. ניקח פועל אחר. קונטר, לספר. קונטר. אמרו אני מספר או מספרת. זכרו, עליכם להסיר את הסיומת אר משם הפועל קונטר ולהחליפו בסיומת המתאימה לגוף.
אני מספר או מספרת? קונטו. אתה מספר או את מספרת? קונטס. הוא מספר או היא מספרת? קונטה. הם מספרים או הן מספרות? קונטן. הבה נתרגל עם הפועל קונברסר, לשוחח. קונברסר. אני משוחח? קונברסו. אתה משוחח? קונברסס. את משוחחת. קונברסס. אני משוחחת? קונברסו. הן משוחחות. קונברסן. הם משוחחים. קונברסן. הוא משוחח. קונברסה. היא משוחחת. קונברסה. ואם הפועל קנטר לשיר, קנטר, אני שר קנטו. היא שרה קנטה. הוא שר קנטה. את שרה קנטס. הן שרות קנטן. ופועל אחרון, את שר לשון, לפטפט. מילולית, לזרוק לשון. את שר לשון. כמובן שבפועל הזה החלק שמשתנה הוא את שר. אני מפטפט את שולשון. את מפטפטת את שסלשון. הוא מפטפט את שלשון. היא מפטפטת את שלשון. הם מפטפטים את שן לשון. על פי המשפט הבא, באיזו שפה מדברת שרה בבית? יו, אבל אין הבריאו. יו, אבל אין הבריאו. נכון, היא מדברת עברית. אחת המילים להורים בלדינו היא ג'ניטורס. לוס ג'ניטורס. כיצד אומרים הורים בלדינו? לוס ג'ניטורס. טו ליברו, הספר שלך או שלך. טו ליברו. טו קאזה, הבית שלך או שלך. ברבים גם לטו מוסיפים את ה-S שמציין את רבים. טו ליברו, טוס ליברוס, הספרים שלך או שלך. טו קאזה, טוס קאזס, הבתים שלך או שלך. טו ליברו, טוס ליברוס. טו קאזה, טוס קאזס. טוס ג'ניטורס, ההורים שלך או ההורים שלך. טוס ג'ניטורס. כדי לומר שלי משתמשים במילה מי. מקאזה, הבית שלי. מקאזה. כיצד תאמרו הספר שלי? מליברו. מליברו. והמורה שלי. מפרופסור. המורה שלי. מפרופסורה. אם אני רוצה לומר הבתים שלי, מה לדעתכם יקרה למילה מי? נכון, היא תקבל גם כן את סיומת הרבים, S. מקאזה, הבית שלי. מיס קאזס, הבתים שלי. כיצד אומרו הספרים שלי? מיס ליברוס, מיס ליברוס. וההורים שלי? נכון, מיס ג'ניטורס, מיס ג'ניטורס. הקשיבו למשפט הבא. איטוס ג'ניטורס, אין קלנגו אבלן. האם אתם מבינים אותו? איטוס ג'ניטורס, אין קלנגו אבלן. וההורים שלך, באיזו שפה הם מדברים? איטוס ג'ניטורס, אין קלנגו אבלן. המילה לאבא היא פדרה. והמילה לאמא היא מדרה. פדרה, אבא, מדרה, אמא. כיצד תאמרו אבי?
mi padre. Mi padre. Ve'imi? Mi madre. Mi madre. הקשיבו למשפט. Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo español. דרוש לכם רק ביטוי אחד כדי להבין את המשפט בשלמותו. Entre ellos, ביניהם. Entre ellos. Entre ellos. Entre ellos. Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo español. ג'ידאו אספניול הוא שם נוסף ללדינו, ופירושו ספרדית יהודית. Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo español. המילה קון פירושה אם. מה שהוא מעניין קורה למילה יו, אני, אחרי המילה קון, ומילים דומות לה בנות אותה משפחה הנקראת מילות יחס. בין, אם, ליד, מתחת, לגבי, בשביל, כל אלה הן מילות יחס. אחרי מילת יחס, כמו קון, יו הופכת למי. קון מי, איתי. קון מי. איננו אומרים קון יו, אלא קון מי. קון מי. מהו הדבר שעושים ההורים עם שרה? קון מי, אבל ננה ברו. קון מי, אבל ננה ברו. נכון, הם מדברים איתה בעברית. כיצד אומרו, איתי הם מדברים בלדינו. קון מי אבלן אין לדינו. קון מי אבלן אין לדינו. איתם הם מדברים בעברית. קון איוס אבלן אין אבריאו. קון איוס אבלן אין אבריאו. האזינו לדיאלוג כשכעת אתם מבינים אותו היטב. Buenos días, David. Salud y vida, Sara. ¿Cómo estás? Bendito el Dios. Ya estoy bien. Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Yo hablo en hebreo. ¿Y tus genitores en qué lengua hablan? Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. Con mí, hablan en hebreo. עד כאן, ויני את שרמוס לשון, שיעור 5. Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Yo hablo en hebreo. ¿Y tus genitores en qué lengua hablan? Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo español. Con mí hablan en hebreo. האזינו לדיאלוג שני. ויני את שרמוס לשון, שיעור 5. האזינו לדיאלוג בין דוד לשרה. דוד שואל את שרה, מהן השפות המדוברות בביתה? Buenos días, David. Salud y vida, Sara. ¿Cómo estás? Bendito el Dios. Ya estoy bien. Luis Vida Sara. זהו מענה אופייני לברכה Buenos Dias. פירושו המילולי של הביטוי הוא בריאות וחיים. Luis Vida Sara. דוד שואל את שרה, מה שלומך? האם אתם זוכרים כיצד שואלים בלדינו מת? Buenos Dias, David. Luis Vida Sara. ¿Cómo estás? Bendito el Dios. Ya estoy bien. Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Yo hablo en hebreo. ¿Y tus genitores en qué lengua hablan? Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo español. Con mí hablan en hebreo. Sara מברכת את דוד. Buenos días, David. Buenos días, David. שימו לב כיצד דוד עונה לשרה על ברכתה. Salud y vida, Sara.